שטו גלילי, מלון יין וספה שוכן בשכונת נוף כנרת מעל המושבה הפסטורלית ראש פינה, במבנה אקסקלוסיבי בעל שלושה מפלסים. החוויה מתחילה משער הכניסה למלון היין עם מארחת אישית שתלווה אתכם בשהותכם. תתענגו עם ארוחות קולינריות עשירות על שולחן אבירים רחב בטרקלין היוקרתי מול נוף הכנרת. בטרקלין תקבלו השלמה לחופשת היין השלמה, עם ספריית אומנות ויין ומרפסת שמש רחבה להירגעות. במלון חמש סוויטות מעוצבות ומאובזרות בקפידה. בכל סוויטה תענו ממקרר יינות, מכונת אספרסו, מערכת שמע חדשנית וחדר רחצה מפנק. כל הסוויטות משקיפות לנוף הכנרת עם מרפסת שמש. עומדת לרשותכם בריכת שחייה רחבת ידיים השוכנת אל מול נוף הכנרת ביישובי הגליל והגולן. תוכלו ליהנות מעמדות משחק לחוויית גיבוש ושחרור מלאים. בשטו גלילי הוקם מתחם ספא חדיש, יוקרתי ומקצועי להשלמת חוויית ההנאה הצרופה לגוף ולנפש. שטו גלילי מעניק לכם עולם של טיפולי ספא חדשניים וייחודיים אשר נרקמו במקצוענות עם הזיקה לעולם היין וסגולותיו המרפאות. שטו גלילי מעניקה לאורחיה מבחר רחב של יינות איכותיים. היינות מאוחסנים ונשמרים בתנאים אופטימליים ומתקדמים בחדר קונספט אקסקלוסיבי. מלון שטו גלילי נולד ועוצב לייצר עבורכם חוויית נופש, ספא ויין. שלכם באהבה, שטו גלילי.